קוראים לי יקותיאל הופמן, אשתי נילי, וגדלנו כאן 11 ילדים. גל הסופות שפרץ אתמול ברחבי הארץ המשיך להכות בעוצמה גם היום בחסות השרב הכבד. במבוא מודיעין, סמוך ליער בן שמן, גרמה האש את הנזק הקשה ביותר. אין לי בית, לא יודע לאן אני חוזר. קוצים זה כל מה ש... אני לא יכולה אפילו לתאר לכם איזה קשה זה שיום אחד הבית נשרף, נעלם. אתה חוזר והכל שחור. כל הזיכרונות ילדות, כל הדברים שלך הבסיסיים, אתה לא יודע איך להעביר את הלילה הראשון, ובטח שעכשיו אתה לא יודע מה יקרה הלאה. פתאום ביום אחד אמרנו שכל המושב נשרף. אתה רואה בטלוויזיה את הלהבות ואתה יודע שהבית שלך פשוט הלך. אני נולדתי פה במושב הזה. כל חברי הילדות שלי פה. עכשיו רק טוב ובואו. אין לנו את הנוחיות של הבית שלנו, אפשר לבשל מה שרוצים, אפשר לשבת מתי שרוצים. החלום שלי זה פשוט לבוא ולראות את ההורים שלי בבית הטבעי שלהם, את אמא שלי במטבח, הורים מבוגרים, לראות אותם בחיים שהם בנו לעצמם ולא בשום מקום כמו שזה עכשיו. אנחנו ממש מבקשים ומתחננים שמי שיכול שיעזור לנו, להכניס חזרה את האור לבית הזה, שנוכל לבנות אותו מחדש, שנוכל להמשיך ולשמוח פה כל המשפחה ביחד, להמשיך לעשות פה שמחות וליהנות מהבית הזה. תודה רבה. בניתי לנו בית.